אוקיי, שלום לכולם, חזרנו לשפת האם. אני מיד אסביר על קערת הממתקים פה. אז אני ניב, אני CMO בסטוקס, The Blockchain Prediction Market Platform. ואני רוצה להתחיל בסיפור. לא יודע, הסיפור הזה הוא די מוכר, אני לא יודע מי ביניכם מכיר. הבחור פה קוראים לו פרנסיס גלטון. והוא מדען די חשוב. ופרנסיס גלטון אמר דבר מאוד מאוד מעניין. הוא אמר שאם אנחנו שואלים שאלה כמותית, מספר גדול מאוד של אנשים, הממוצע של כל התשובות שלהם יהיה יותר מדויק מאשר התשובה של כל מומחה בתחום. אז כמובן שאנחנו בסטוק החלטנו שאם פרנסיס גלטון יכול לעשות כזה דבר, אנחנו רוצים גם כן. והסיפור הזה בעצם מתחיל בפרנסיס גלטון, שהוא היה ב-1906 באנגליה בפלימוס, השתתף בתחרות של חוואים. ולתחרות הזאת הביאו שור, וביקשו מכל החוואים שם לנחש את המשקל המדויק של השור. וכמובן, מי שמנחש בדיוק מקבל פרס. היו שם 800 איש, כמו שאתם יכולים לנחש, אף אחד לא ניחש את המשקל של השור. אבל פרנסיס גלטון לקח את כל 800 הפתקים, ובכלים הסטטיסטיים שהיו ב-1906 עשה להם ממוצע, והוא גילה דבר מדהים מאוד. הוא גילה שממוצע כל הבוחרים של המשקל של השור היה 543.4 קילוגרם, והמשקל האמיתי היה 547.5 קילוגרם. עכשיו, מה שהיה מדהים זה שהתוצאה הזאת הייתה יותר מדויקת מכל מומחי הבקר שהיו שם. אז חזרה לניסוי שלנו, גם אנחנו רצינו לעשות ניסוי כזה בחוכמת ההמונים, Wisdom of the Crowd, ואלינו פרדיקציה, אלינו לאתר, וביקשנו מהאנשים שפה בכנס בגיק טיים לנחש כמה סוכריות יש בקערה הזאת. עכשיו, הפרדיקציה הזאת פתוחה לעוד 2-3 דקות. מי שעוד לא עשה, מומלץ להיכנס לסטוקס.קום, לנסות לנחש, ויש פרס מאוד שווה למי שיפגע בדיוק או יהיה הקרוב ביותר. אז נחזור לזה בעוד כמה דקות, ובואו נתחיל לדבר על סטוקס. אז סטוקס is the blockchain prediction market platform. ומה זה בכלל prediction? בואו ניתן דוגמה. אני מניח שכולכם מכירים את הפרצופים, אבל אני רוצה הפעם בשביל להבין שאל תסתכלו על הפרצופים האלו כאנשים, אלא כתוצאות, תוצאות לאירוע. ובעצם התוצאות האלו מתנהגות כמו מניה בבורסה, הן סחירות, אפשר לקנות אותן, אפשר למכור אותן, והמחיר של כל תוצאה כזאת בעצם משקף את ההסתברות שחוכמת ההמונים חושבים שהתוצאה הזאת תקרה. ועכשיו אנחנו מבוססים על בלוקצ'יין, שזה כל האירוע שלכבודו התכנסנו, ואנחנו נסביר את שתי היתרונות העיקריים בעבודה בבלוקצ'יין. אז הראשון, Trust, אמון. בעצם בפרדיקשן פלטפורם יש מנגנון של סגירת פרדיקציה, סגירת אירוע, ויש בן אדם שאמור להגיד מה התוצאה. הבעיה בפרדיקשן פלטפורם קודמות זה שאותו בן אדם או ארגון מונע מאינטרסים מסוימים, וזה פותח פתח למניפולציות או אפילו לטעויות אנוש. בבלוקצ'יין, בסביבה decentralized, בעצם יש קבוצה של אנשים שמחליטה את התוצאה של האירוע, והכל נעשה באופן שקוף לגמרי. הדבר השני זה שקיפות. בעצם בפרדיקשן פלטפורם קודמות, אתם מעבירים כסף לאיזה ברוקר, אתם לא יודעים מה הוא עושה עם הכסף שלכם, ובמקרה הכי גרוע גם יכול להיות שהוא לא יחזיר אותו. בבלוקצ'יין הכל שקוף. אתם רואים בדיוק מה אתם שולחים, למי אתם שולחים, מה עושים עם הכסף, וכמה אתם אמורים לקבל חזרה בהינתן תנאים מסוימים. אז זה משהו קצר לגבי סטוקס, אבל בואו נדבר על הדברים שבטח מעניינים פה את כולם. לא יודע מי פה לא יודע, אבל סטוקס עשו את אחד ה-ICO'ים הכי מוצלחים ב-2017, וגייסנו 148,000 איתר. תודה רבה. בקיצור, אני אתן לכם לעשות דרך אגב את החישוב למטבע המקומי בעצמכם, אבל כל ה-ICO שעשינו מבוסס על מטבע. הוא מבוסס על טוקן שקוראים לו STX. ה-STX זה הטוקן שלנו, והטוקן הזה הוא שכיר בלא מעט בורסות של מטבעות בעולם, ניתן לקנות אותו וניתן למכור אותו, אבל הקשר הטבעי בין המטבע לפלטפורמה שלנו הוא כדי להשתמש
prediction platform שלנו, אתה חייב שיהיה לך STX'ים. אנחנו לא מקבלים שום מטבע אחר, לא איתריום, לא ביטקוין, רק STX'ים, דבר שאמור לבנות את האקונומי של המטבע שלנו ואת הביקוש לו, למעשה אנחנו מכנים את זה single token economy. אז מגניב, עשינו ICO, וזה באמת הישג לא מבוטל, אבל צריכים להבין, אחרי שעושים ICO, העבודה רק מתחילה, והיא צריכה להתחיל לעבוד מהר. אז הדבר הראשון שעושים אחרי ICO, אני מניח שאתם מבינים לבד, זה לבנות צוות. בעצם אנחנו עכשיו בונים את הסטוקס דרים טים שאמור לבנות את הפרדיקשן פלטפורם המובילה בעולם. בסטוקס יש היום 17 אנשים, אנחנו בתהליכי גיוס לעוד הרבה טלנטים מוכשרים, ואנחנו נפרט על זה בהמשך. אבל יש משהו שונה באיך שאנחנו עובדים. אז הסתכלנו על כל החברות שעשו ICO בכלל, ובפרט המתחרים שלנו, וראינו שהם עובדים בצורה של העולם הישן. כלומר, הם מסוג החברות שגייסו כסף, נכנסים לגראז', עובדים שנתיים לפתח את הטכנולוגיה הכי טובה בעולם, מוציאים איזה מוצר שכנראה לא מתאים לקהל שהם רוצים, חוזרים למוסך, מתקנים וחוזר חלילה, וזה באמת הפתרון המושלם לשרוף שנתיים שלוש. אנחנו בסטוקס עושים את זה בדיוק הפוך, ואנחנו בעצם עובדים לפי העולם החדש, לפי ה-Lean Startup. אנחנו בונים מוצר, אנחנו משחררים אותו, מקבלים פידבק ומשפרים, וכל זה במקביל לפיתוח הטכנולוגיה שלנו. בנוסף, מרקטינג, אנחנו כבר עם מרקטינג בחוץ, אנחנו כבר עכשיו מבינים לאיזה קהל אנחנו רוצים לפנות, מאיזה מדינות כדאי להתמקד, ומה ה-value proposition שהכי יעבוד עליו. הנה שתי דוגמאות, שאני מתרחק, זה לא עובד. הנה שתי דוגמאות מהפלטפורמה עצמה שלנו. אני רציתי להוריד אחד, מצד שמאל אתם רואים, will Bitcoin cross $15,000 עד סוף השנה? מרוב השוק הזה שזז לכל הכיוונים, זה כבר חצה את זה שבוע שעבר, זה כבר עבר את ה-18, עכשיו זה ב-14, אבל זה כבר פרדיקציה שניסו לחזות אותה 2,000 ומשהו אנשים. דיבר הבחור מאינטל על זה שאנחנו בבית של הפועל, אז הייתי חייב לעשות איזה משהו קשור. אלינו פרדיקציה לאתר, האם פנתנייקוס ינצחו את מכבי תל אביב? אנחנו מאוד מקווים שאתם יודעים את התשובה, ואתם מוזמנים להיכנס לפלטפורמה. אבל זה דוגמה לשתי פרדיקציות של לייב, והמוצר שלנו עובד בניגוד להרבה אחרים. דבר אחרון, לפני שאנחנו חוזרים לניסוי חוכמת ההמונים, אני רוצה לדבר על הקומיוניטי שלנו. בעצם אנחנו חברה פרטית, אנחנו לא חברה ציבורית, אבל יש לנו הרבה מחזיקי STX שרוצים לדעת את ההתקדמות של החברה, ואנחנו גם רוצים לעדכן אותם. אז אנחנו עובדים היום עם קהילת טלגרם של מעל 5,000 אנשים, בטוויטר כ-10,000, ויש לנו יותר מ-20,000 משתמשים רשומים לפלטפורמה. ומה שיפה, שאתה עובד עם כל הקהילות האלו, אתה מכניס ללקסיקון העסקי שלך כל מיני מילים. לדוגמה, FUD, Fear of Uncertainty and Doubt, FOMO, Fear of Missing Out, מון, שחושבים שמשהו הולך לעלות, הודל, שזה הסלנג להולד, ו-LMFAO, Laughing My Freaking Ass Off. זהו,